אנחנו מגיעים לבניין דירות, שהוא חלק ממתחם לחימה של חמאס. אנחנו מבינים את זה כי ראינו, רואה את הצמד שלי מתחיל לתת מתח, תוך כדי שהוא מפנה את שער חבר'ה אחורה, בא להתקדם לכיוונם ומבין שאני לא יכול לעבור את המעבר כי יורים עליו. זורקים רימונים, יש ירי, אני שומע גם רעשים מבחוץ, אני מבין ש... מנסים להחליט מה לעשות בסיטואציה, ואני ממתין בלג אחורי של המרפסת, היו כמה פיצוצים, אני יוצא חזרה, ואז המחבל הראשון מגיע, אני נותן מתח והוא נופל לכיווני. עכשיו אני יודע שהם יודעים שאני שם, מתחיל לטפל בצורה קצת יותר רועשת, לתת יותר ירי, ומגיע רימון נוסף, אני נסוג לאותה פינה, קורא פיצוץ. ואני מבין שאם אני לא יוצא עכשיו, אני או ממשיך לקבל רימונים או חוטף ירי. מזהה את המחבל השני, בדיוק באמת מוציא רימון נוסף, נותן בו מתח. מבין שאין עוד מחבל בקרבה המיידית וקורס פחות או יותר על הרגליים. הפסיקו לעבוד. חבר'ה תופסים אותי ומתחילים את תהליך הפינוי. והנה אנחנו כאן.